שלום בנות. שלום. מה נשמע? בסדר. אז אנחנו סיימנו יום בלונאות. לא, זה בסדר. יום בלונאות של... נכון. פעם הקביעה. ועשינו שלושה דברים. הכנו כדורי ג'אגלינג מבלונים ואורז. למדנו על חוק ניוטון השלישי בעזרת דיסק, קק ובלון. וגם כל אחד קיבל בלון צורה. להכין לו משהו. תגידו, איך היה? כיף! נהניתם מאוד? מאוד! איזה כיף. קלי היה מאוד כיף. טוב, קלי, תגידו לה אחרי זה. תגידו, מה הכי אהבתם בסדנה למשל? ג'אגלינג. איך כיף? ג'אגלינג. אני אהבת ג'אגלינג. את הג'אגלינג. מה עוד? איך היה עם הדיסק? כיף. כיף. זה מגדים. אבל אני גם כיף עם הפלוטילאים אותם אביון. ובקיצור... אני עדיין זוכרת את איך עושים את הכלב. אני זוכרת איך לעשות את הכלב. מעולה. אז חבר'ה, אתם תמליצו לעוד חבר'ה לבוא להצטרף לסדנה? ברור, ברור. היה ממש כיף, אני מאוד נהנתי להכין לכולם את הבלונים. נכון, הנה, אביב עזרה לי לילדים שלא הצליחו. אז יאללה, להתראות וחופש נעים. ביי ביי.